שמי יגאל קורן. מזה זמן רב הבינו מנהיגי מפעלים שטיפוח העובדים טוב לנראות ולרווחי הארגון, או מממנים עבור עובדיהם מכספי הארגון לימודי כלכלת משפחה. לא כל אחד נולד עם יכולת ניהול. רווחת חייהם הפרטיים מעלה את איכותם בעבודה. כגורם ישיר מעלה גם את רווחי הארגון. דוגמה, משפחה שבגלל ניהול כושל איבדה את השליטה הכלכלית בבית ואין כסף לחוגי הילדים, וגרוע יותר, אין יכולת לקניית מזון. העובד הטוב מגיע למקום עבודתו, פיזית הוא נמצא, הוא לא בעבודה במחשבותיו. הוא מנסה למצוא פתרון כלשהו לבעיותיו. העובדים והמנהל הישיר מבחינים בשינוי. תפוקתו שווה אפס, השפעתו רעה על מורל הארגון ניכר. בהנהלת הארגון מציעים לעובד מקדמה על חשבון משכורת עתידית. מעשה נדיב, אבל תוך זמן קצר העובד יהיה במצב דומה. הוא זקוק לטיפול שורש. יש צורך הכרחי לשלוח אותו ללמוד כיצד לנהל את כלכלת משפחתו. כדאי לזכור, מימון לימודי כלכלת המשפחה עבור עובדיכם זו השקעה טובה ביותר בעסק.